אין בילאי, לא, היא אמרה שלי תבוא לפחות. גם אני לא בא. אני לא יודע למה הם מתשבו שם. הם ילדים גדולים. מה קורה? עכשיו דקה לשמונה, אני בזמן. כן, לא, אבל מה עם האוטובוסים? הם למה לאוטובוסים? האוטובוסים ליד הארגון. לא, הם יבואו מתחת. לא רק שלא יבואו, אבל...